טוב, רגע, שנייה, אלי ושלמה, אולי אני רק אזכיר אתכם, כי גליה הזכירה שיש לנו שיתוף פעולה עם משהו שנקרא המכון החרדי, אז מדובר במכון החרדי למחקרי מדיניות. שלמה, הוא, עסקנו אותו כעוזר מחקר גם במסגרת המכון שלנו. הנושא של גמחים זה נושא מרתק. אם תחשבו על זה קצת, זה מאוד דומה לדברים שמדברים עליהם עכשיו, נכון? על אימפקט אינבסטמנט וכל הדברים האלה, וזה מוסד עתיק יומין שיש לנו בעם שלנו כבר הרבה מאוד שנים. נושא מאוד מאוד מעניין שאנחנו מקווים לשתף איתו פעולה בעניין הזה. יושב פה אלי פלאי, שהוא אולי הפילנטרופ היחיד בקהילה החרדית בישראל, במגזר החרדי, פילנטרופ במובן הזה שלא רק צדקה, צדקה דווקא יש שם הרבה מאוד אלא גם אסטרטגי, והוא הקים את המכון. וכאמור שלמה הוא עוד עוזר המחקר שלנו, עוד אדם שאני כמובן רוצה להזכיר, כי גם אותו גליה הזכירה אבל לא בשם, זה שאנחנו מאוד שמחים שדוקטור ניסן לימור, שאני בטוח שכולכם מכירים אותו, שהוא מהחוקרים בארץ בתחום של הפילנטרופיה, יצטרף כעמית למכון. ועכשיו נמשיך. עכשיו נמשיך. אני רוצה להזמין את עורך דין דני פסרמן ממשרד גורניצקי. דני הוא מוביל את תחום המיסים במשרד. הוא למד משפטים פה באוניברסיטת תל אביב ותואר שני באוניברסיטת הרווארד. דני. שלום, ערב טוב לכולם. קודם כל תודה רבה על ההזדמנות, ותודה כמובן ליורם ולגליה. כשיורם וגליה פנו אלינו למשרד וביקשו ככה שאולי נצטרף לכנס ובכלל בחשיבה, אז אנחנו נשאר חושבים על תקן של הפרקטיקה המשפטית או המעורבות המשפטית בתחום הזה של פילנטרופיה ותרומה וכל המגזר השלישי. יש הרבה מאוד נושאים שאפשר כמובן לדון בהם, אין ספור נושאים שעולים בפרקטיקה, והזמן קצר, אנחנו פה בזמן קצוב, ולכן בחרנו לעסוק בשתי נקודות, שתי סוגיות שאני חושב שהן מעניינות, ויותר לעורר איזשהו דיון, לפתוח איזשהו נושא, אין לנו פה תובנות סופיות, יש לנו בעיקר הרבה מחשבות, וזה יותר לפתוח את זה אליכם לחשיבה עתידית, ושתי הנקודות האלה, או שתי השאלות, יורם דיבר לפני כן על הטבות מס ומה היתרון של הטבות מס ומה התרומה של הטבות מס. אני הולך לשאלה בסיסית יותר, האם בכלל הטבות מס אכן תורמות לפילנטרופיה? האם הן מקדמות פילנטרופיה? האם מעודדות פילנטרופיה? אני מטיל ספק או מעלה ספק או מעורר שאלה עד כמה בפועל יש תרומה להטבות מס. אני אנסה קצת להראות נתונים וזה מתחבר מאוד למה שגליה הציגה. אין כמעט נתונים, הנתונים הם מאוד בעייתיים, וקשה מאוד לבוא עם תובנות, לעלות רעיונות, כשמסד הנתונים הוא כל כך חסר, וזה חלק מה שהמכון הזה אמור לעשות בעתיד, באמת לנסות לאסוף את המידע ולנתח את המידע, כדי להגיע לתובנות יותר חכמות. יש לנו ניסיון פרקטי במשרד, אז אני קצת אשתף מהניסיון במשרד, אבל משרד גורניצקי, כמה שזה משרד גורניצקי, ואנחנו רואים הרבה, אנחנו עוזרים להרבה גופים והרבה תורמים וכו', בסופו של יום אנחנו לא רואים את הכל, אז אנחנו יכולים להגיד מהניסיון האישי שלנו, אבל עד שלא יהיה מסע נתונים כוללני ומקיף עם ניתוחים פרטניים, לא נוכל באמת להגיע לתובנות אינטליגנטיות. אז נדון בשאלה הזאת. שאלה נוספת שעלתה בשיחות שלנו, זה הנושא של מהי המסגרת המתאימה כאמצעי לפילנטרופיה. בכוונה לא רשמתי את המילה תאגידית. הרבה פעמים אנשים שואלים מהו התאגיד הנכון, אם להקים עמותה או להקים חברה לתועלת הציבור. הגענו לנושא הזה דרך גליה שהתריסה ואמרה שלפני 3 שנים יש איזה תיקון חוק, תיקון 23 לחוק החברות, הוסיפו עוד איזה כלי חדש, לא יודע מי, אני מניח שיש פה מישהו יושב פה בחדר ואולי הם מעורב בדבר הזה, אז אני אזהר בלשוני, הגיעו עם הכלי הנוסף הזה, קרן לתועלת הציבור, וגליה אמרה איך זה יכול להיות ששלוש שנים יש כזאת קרן ולא הוקמה אף קרן בישראל. זה מופיע בספר חוקים. ואני אמרתי, גליה, את האמת, קראתי את זה מתישהו לפני 3 שנים שיצא החוק, יצאו פרסומים, קראנו, סגרנו את ספר החוקים, שמנו במגירה, אנחנו לא ניגע בדבר הזה. ברשותכם, אני אציג אחר כך למה. עוד פעם, אני קצת מטריס בכוונה, אבל כמובן הרעיון היה חיובי, אני אראה אבל למה אני חושב שהנושא הזה
הוא קצת יותר מאתגר. אז ברשותכם, כמה נתונים מספריים, וזה הנתונים האלה לקוחים מתוך, אתם שמתם לב, כולם מתייחסים לאותו סקר של הלשכה לסטטיסטיקה מ-2009-2011, כמעט כולנו ניזונים מהסקר הזה, אני לא בטוח איך הוא נעשה, אני לא בטוח על האיכות האמפירית שלו, אבל זה מה שיש לנו. ואם תשימו לב, סתם למשל, ב-2011 יש למעלה מ-13 מיליארד שקל של תרומות, אבל אם תראו את החלוקה, ויש פה, עשינו קצת שקף שיהיה יותר נוח, כמעט 60% מהתרומות מקורן בחול, אוקיי? 60% מהתרומות במדינת ישראל מקורן בחול, מקורן כלל לא בישראל. עכשיו גם זה מספר, הוא מאוד גס לצורך העניין, אני לא יודע מאיזה מדינות, אני לא יודע מה היה חלוקה, מה סכומי התרומות וכו', אבל כנתון 60% מהתרומות מגיעות מחוץ לישראל, ולמה זה רלוונטי לשאלה שלנו? כי אנחנו מדברים על מס, מס, מס. מי שתורם מחוץ לישראל, כנראה שמס לא מעניין אותו אם הוא תורם בישראל. גם לכך יש הסתייגות כוכבית. אני מניח שחלק גדול מהתרומות, למשל, מגיע מארצות הברית. ארצות הברית, בהחלט ייתכן שמי שתורם מארצות הברית, בין אם ישירות לישראל ובין אם לגופים אמריקאים, שאתם מכירים, יש את אגודת ידידי וכולי בארצות הברית וכולי, אז כן נהנים מהקלות מס בארצות הברית או הטבות מס. לכן, כל אמירה שלי פה, אני אומר ומסתייג באותו משפט, צריך לקחת את הנתון הזה, אבל כמובן שצריך להעמיק את המחקר, את איסוף הנתונים, כדי להבין באמת מהיכן מגיעות התרומות. אז זוהי נקודה אחת. נקודה שנייה, זה החלוקה בין חברות ליחידים. יש השוואה במחקר הזה בין ישראל לארצות הברית. גם פה זה נתון שיכול להיות לו הרבה פרשנויות לכל מיני כיוונים. בארץ למשל חברות, מי שמכיר, יש הרבה חברות ארנק, חלק גדול מהשכירים במשק, חלק גדול מהיועצים, זה חברות ארנק, לכן אני מניח שבתוך התרומה הזאת של חברות יש גם הרבה יחידים שבאמצעות זה חברות ארנק שלהם שלמעשה תורמות. צריך גם כאן, עוד פעם, לא אכנס לכל ההשלכות של הנושא הזה, אבל יש, המחקר הוא לא מלא, כי אין לנו את הנתונים האלה, של החלוקה בין חברות ליחידים. נתון נוסף שמאוד מעניין שעולה מהמחקר הזה, שימו לב לסכומי התרומות, ופה יש איזושהי חלוקה, יחסית חלוקה גסה, חילקו במחקר הזה לשלוש קטגוריות, יש עד 100,000 שקלים, בין 100 ל-500,000 שקלים, זה סכום התרומה, עד 100,000 שקלים, בין 100,000 שקלים ל-500,000 שקלים, ומעל 500,000 שקלים, אנחנו רואים שכמעט 75% מהתרומות הן עד 100,000 שקלים, תכף אני אראה מחקר אחר או איזשהו נתון אחר, מדוח אחר שאפילו עושה פילוח נוסף מדויק יותר ומראה שכמעט 90% מהתרומות הם בכלל עד סכום של 10,000 שקלים, אוקיי? זה מאוד חשוב הנתונים האלה, כי אנחנו מדברים עוד פעם הרבה על הטבות המס, הטבות המס, והקהל פה רוצה לגייס תרומות, רוצה להשפיע וכולי, השאלה מול מי הוא פועל, מי הוא קהל התורמים שלו, מהו הסיכוי לקבל תרומה, מאיזה תורמים וכולי, אז תכף ניגע בכך. רואים גם עוד נתון שעולה בסקר, מהו החציון? שימו לב שבתרומות ממשקי בית, החציון הוא 250 שקלים. זאת אומרת, חציון להבדיל ממוצע, ממוצע הוא נגיד 4,000 שקלים, אבל אם אנחנו מסתכלים למחצית מהתרומות, הם פחות מ-250 שקלים. גם בחברות, הממוצע הוא אולי 24,000 שקלים, אבל אתם מסתכלים על החציון, הוא 1,000 שקלים. עכשיו, כשאני אומר עוד פעם חברות, אני מניח שזה למשל חברות ארנק, כי החברות הגדולות כנראה בסופו של יום תורמות סכומים משמעותיים יותר. יש פה עוד פעם, לא, מעל 500,000 שקלים, אני מקצר בשל לוחות הזמנים. מתוך דוח אחר, אלה נתונים מתוך מי שמכיר את דוח ועדת פריש, שפורסם לפני תקופה לא ארוכה, לגבי סעיף 46 לפקודת מס הכנסה, יש שם דיון על העקרונות של סעיף 46, על ההגדרות של סעיף 46, ופה יש נתון מאוד מעניין שלקוח מתוך המחשבים של מס הכנסה, ודרך אגב, בגליה לא ראיתי אצלך בצ'ארט עם המקורות, אני חושב שהמקור של מס הכנסה הוא אחד המקורות החשובים, כי שם יש מקורות מדויקים, אמורים להיות מדויקים, לפחות של כל אלה שתרמו וקיבלו זיכויי מס. שימו לב שעוד פעם, אם אני אעשה את זה בצורה גרפית, בשקף הבא אתם רואים את זה בצורה גרפית, בסכום של עד 1,000 שקלים, כמעט 45% מהתרומות שבגינן נתבקש ונתקבל זיכוי ממס, הוא 45% הם 1,000 שקלים ומטה. בין הסכום של 1,000 שקלים ל-10,000 שקלים, עוד כ-45% מהתרומות. אז all in all, כמעט 90% מהתרומות שבגינן נתקבל זיכוי מס במדינת ישראל, מתחת ל-10,000 שקלים. אז צריך להכיר את הקהל, צריך להכיר את העדפות שלו, ומי מתורמים, זה חוזר ליוש של יורם, זה חוזר לעוד הרבה דברים שדיברנו עליהם, אבל זה מאוד חשוב. בסופו של יום אתם תראו שהנתונים של אותן תרומות גדולות, התרומות, מגה תרומות, או
כל אחד בהגדרות שלו של מגה, בצורך העניין זה אחוזים בודדים. נכון, זה, אנחנו נגיע לזה, צודקת, זה, אני אחזור רגע להערה, ההערה במקום, זה מדבר על מספר התורמים, זה לא מדבר על היקף התרומות. כמובן שאם אנחנו בוחנים בהיקף תרומות, יכול להיות שמעט תורמים אחראים על סכום גדול של, של תרומה. פה יש לנו איזשהו סיכומון של, של מה שראינו. אני חוזר, השקף הראשון נראה שבשנת 2011 היו למעלה מ-13 מיליארד שקלים של תרומות, מעין בערך 5.7 מיליארד בידי ישראלים. מתוכן אך ורק 1.4 מיליארד ש"ח זכו להטבות מס לפי סעיף 46. כלומר, פחות מ-10% מהסך הכולל. ואני מסתכל ואני אומר, בוא ננטרל רגע את תושבי החוץ ונסתכל רק על הישראלים. הישראלים זה בערך 6 מיליארד שקלים של תורמים בישראל ב-2011. מתוכם כ-25% באמת עשו, ניצלו את הטבות המס שמוענקות בסעיף 46 לפקודת מס הכנסה. זה נתון אחד. נתון נוסף, אם אנחנו מסתכלים על מגבלת ההכנסה החייבת, אני מניח שאתם כולכם מכירים, יש לכם פה את סעיפי החוק, לא רוצה להלאות אתכם יותר מדי מונחים מקצועיים, שאתה תורם, אתה מקבל זיכוי מס, אבל הוא מוגבל, הוא מוגבל בשיעור מסוים מההכנסה החייבת של 30%, והוא מוגבל בסכום. הסכום בשנת 2011, שנת המחקר, הסכום היה כ-4.4 מיליון שקלים, היום הוא עלה משמעותית ל-9 מיליון שקלים, אז אם אני חוזר לסיכום הזה, אנחנו רואים ש-8% מהתורמים ו-35% מסך התרומות הם מעל תקרת הזיכוי. כלומר, חלק גדול מהתורמים שהיו במאגר הזה של מס הכנסה, כלומר, קיבלו תרומות, תרמו וקיבלו זיכויי מס, בסופו של יום תרמו הרבה מעבר לתקרה. זאת אומרת, ההנחה שלי או ההשערה שלי או השאלה שלי אליכם, יכול להיות שאותם אנשים לא מונעים משיקולי מס. הם לא תורמים בסופו של יום משיקולי מס. הם לא תורמים כדי לקבל את זיכוי המס. האנשים האלה מונעים, אני חושב, הם מגיעים ממקומות אחרים, התכליות הן אחרות ולא משיקולי מס. אותו דבר לגבי חברות, מלמעלה 45% מהחברות שתרמו עברו את הסף הזה. אנחנו מסתכלים אוברול, למעלה מ-50% מהתרומות, יש שם בערך, אמרנו, 1.4 מיליארד שקלים שקיבלו זיכוי מס, כמעט מחצית מהסכום הזה, התורמים עברו את התקרה הזאת, אוקיי? ונתון נוסף, שאנחנו מסתכלים על תקרת הזיכוי שהיא בסכום כסף, בסכום כספי, 4.4 מיליון שקלים בשנת 2011, פה עוד פעם, מעטים עברו את התקרה, ותכף נגיע לנפקויות האלה, או לצורך העניין, ההשערה שלנו, השאלה, האם הטבות מס אכן הן הגורם המרכזי בעידוד תרומות? אנחנו משקיעים המון בשיח על, על מיסים, ומה שאני חושב כל אחד פה שמנסה לגייס תמיד חשוב לסעיף 46, אנחנו מוכרים סעיף 46, זה כמעט כל תורם שמתקשר אליך, המשפט השני שלו כנראה, שם העמותה, התכלית של העמותה, ואנחנו מוכרים לסעיף 46, עד כמה זה באמת מניע את התורמים, זו שאלה מאוד מאוד מרכזית בעיניי, ותכף אני אחזור אליה. נושא אחר שמעסיק אותנו, והגיע מהשאלה הזאת של, של גליה על קרן לתועלת הציבור, לא יודע עד כמה כאן נתקלו בתיקון החקיקה הזה. הרבה פעמים שאנחנו יושבים עם תורמים, והתורמים רוצים לדעת מהו הכלי, מהו האמצעי הנכון על מנת... תודה. הרבה פעמים תורמים שואלים אותנו מהו האמצעי הנכון למערך של תרומות, מה להקים, להקים עמותה, להקים חברה לתועלת הציבור, להקים נאמנות, פונדיישן, תכף אני אגע קצת במונחים האלה שאולי זרים לחלקכם. אני מחלק את שני העולמות האלה, מצד אחד שמתי בצד ימין מה שאני קורא לו ישויות מפוקחות, שזה עמותה, חברה לתועלת הציבור, קרן לתועלת הציבור והקדש ציבורי לפי חוק הנאמנות, אלה גופים שבסופו של יום מפוקחים. הפיקוח משתנה בין סוג, בין תאגיד לתאגיד, בין ישות לישות, אבל ככלל כל הישויות האלה חלות עליהן חובות דיווח. דירקטור יש בחלק מההסדרים האלה, בחלק מהישויות האלה, לפי חוק צריך למנות דירקטורים בלתי תלויים, יש ועדת ביקורת, מבקר פנים, הגבלת שכר של נושא משרה, הגבלת שיעור ההוצאות, איסור חלוקת רווחים, מגבלות על השקעות כספים ומגבלות על צבירת נכסים. למשל, גם בקרן לתועלת הציבור, אומרים לך כמה אתה יכול לחלק כל שנה, או מחייבים אותך לחלק שיעור מסוים במה אתה יכול להשקיע ובמה אסור לך להשקיע, כמה ירוויח כל אחד מנושאי המשרה. היום זה נושא שהוא בכותרות במגזרים אחרים, אבל גם במגזר הזה, הגופים האלה שהם תחת פיקוח, הם תחת פיקוח כבד. כל העולם הזה, כל הישויות האלה, הם ישויות
שהן תחת פיקוח משמעותי. ואם אנחנו הולכים לטור השמאלי, תרומה ישירה, אדם עשה לביתו, יש לו הון, יכול לתרום, הוא לא צריך להתאגד במסגרת מסוימת, הוא יכול לתרום בין אם לגופים אחרים, לקרנות אחרות, או לגופים אחרים, ובין אם לאנשים. יש היום הרבה אנשים שמעדיפים גם לתרום ישירות לנזקקים או לכל מטרה אחרת. בן אדם יכול, מהחברה הפרטית שלו, בן אדם עוד פעם עשה אקזיט בהייטק, או בן אדם שמחר את העסק המשפחתי בגיל מסוים, יש כסף בחברה הפרטית או כסף בחשבון הפרטי, והוא תורם. אותו דבר, יש כלים פרטיים שאנחנו עוסקים בהם רבו, שזה נאמנות ופונדיישן, לא יודע כמה אנשים מכירים את הכלים האלה, אני אגע בהם קצת בהמשך, אבל מה שמאפיין או מה שמבדיל בין הטור השמאלי לטור הימני, הטור השמאלי הוא לא מפוקח. אף אחד לא אומר לי בכיס שלי מה לעשות. אם אני מכרתי חברה ועשיתי הון, אני לא רוצה שיגידו לי, אני אומר את זה עוד פעם, זה ההנחה שלי או השערה שלי, וזה מבוסס על ניסיון או ישיבה או שנים רבות שאנחנו יושבים עם האנשים האלה. הם לא כל כך סבלניים לפיקוח הזה. עוד מילא ניחא בבנק או בחברת ביטוח, לא ניכנס עכשיו לוויכוח הזה. אבל כשאני עכשיו למעשה, מבחינתי, עושה בכסף הזה שימוש לתרומות, עושה שימוש לצדקה, לפילנטרופיה, אני לא רוצה שיגידו לי למי לתרום. ואם אני רוצה לקחת עכשיו מישהו שהיה מנהל בכיר ושהוא ימונה אצלי על מערך התרומות, שלא יגידו לי כמה לשלם לו. יכול להיות שאני רוצה את הטוב ביותר בתחום הזה, אני רוצה להיות נטול כל פיקוח באופן הכי חופשי שאפשר, וזה משהו שעולה בשיחות רבות שאנחנו יושבים עם תורמים. בהקשר הזה בנינו את הטבלה הזאת ואת הגרף, אני עוד פעם מתנצל, זה לא מבוסס על מידע אמפירי, ולכן אני מאוד מסויג ממה מהטבלה הזאת, אבל לי היא עושה איזשהו סדר בראש, וזה מה שאני מנסה לשתף אתכם בטענה הזאת או בהשערה הזאת. אני אומר, בוא נחלק, אני חושב שאנחנו עושים את הדיון הזה על תורמים, צריך לחלק אותו לשלוש קבוצות או לשלוש קטגוריות. ופה כתבנו מצד אחד תורמים עמידים מאוד, תורמים בעלי יכולת ותורמים מן היישוב. לא תמיד יש קורלציה, מישהו שהוא עשיר לא תמיד אומר שהוא תורם הרבה, ומישהו שהוא עני, כמו שראינו ביו, דווקא לפעמים אנשים שהם, הקראנו את זה מן היישוב, עם יכולת כלכלית אולי פחותה, לפעמים דווקא תורמים יותר. אבל ככלל, כשאנחנו מסתכלים על ההון המוקצה לפילנטרופיה, בוא נעשה שלוש קטגוריות כדי שהדיון יהיה משותף. יש את אלה שמקצים הרבה הון לפילנטרופיה, יש כאלה שמקצים הון מסוים, ויש כאלה שבכלל, או שהם לא תורמים בכלל, או שהם תורמים במבצעי הקש בדלת סכומים מסוימים. כשאני מסתכל על שתי השאלות, על שתי הקטגוריות, מצד אחד, מהי מידת השליטה והמעורבות שאותם תורמים רוצים במעורבות הפילנטרופית שלהם? מהתחושה שלי, מההיכרות שלי, אותם אנשים, ככל שהם תורמים כספים רבים יותר, רוצים להיות יותר מעורבים בפעילות הפילנטרופית. הרבה פעמים אתם רואים משפחות שממליכים או מבקשים, או לפעמים מתנדב אחד מבעלי המשפחה להיות, זה שחרי על הפילנטרופיה. זה יכולה להיות פעילות מלאה. זה יותר, לפעמים הרבה זה אנשים שהם פשוט מקורבים לעניין הזה, זה בנפשם. ואתם רואים, בהרבה משפחות יש אנשים שמאוד רוצים להיות מעורבים. בני המשפחה רוצים להיות מעורבים בצורה החיובית של העניין, לא בצורה השלילית. אנחנו תמיד חושבים על המעורבויות האלה, איך מנסים לקחת שכר מהעמותה כדי לא לשלם מיסים, כל המעקפים האלה. אני מסתכל על זה בצד החיובי. אנשים רוצים להיות מעורבים, זה חלק מהאג'נדה שלהם. העובדה שהמכון הזה הוקם באמצעות אנשים כאלה, שזה חלק מהתכלית שלהם, חלק מהתוכנית שלהם לחיים, בשלב מסוים רוצים להיות מאוד מעורבים בעניין הזה. מצד שני, כשאנחנו מסתכלים על הסבלנות שלהם, קראתי לזה לרגולציה, אותם אנשים, אני חושב, ככל שאתה תורם סכום גבוה יותר, אתה פחות סבלני לרגולציה. אתה פחות רוצה שיהיו מעורבים בכיס, אני קורא לזה. ואם אנחנו מסתכלים על הגרף, אז ככל שההון המוקצה לפילנטרופיה גבוה יותר, ככה אנחנו פחות סבלניים לרגולציה, ומצד שני אנחנו רוצים יותר מעורבות בפעילות התרומה. ואם אני מוסיף לגרף הזה את השפעות המס, אז אני אומר גם פה, אני חושב, וזה נגזר מהנתונים המספרים שראינו, וגם נגזר עוד פעם מהניסיון שלנו. אני חושב שככל שההון שמוקצה לפילנטרופיה גבוה יותר, כך אנשים פחות מונעים משיקולי מס. כשאתה תורם סכומים מסוימים, הסכומים האלה הם הרבה מעבר לתקרות. אם אנחנו עכשיו יושבים עם איש או עם משפחה, שאב המשפחה הלך לעולמו לפני כמה שנים, ועכשיו החליטו לתרום 200 מיליון דולר לצדקה. לא מעניין אותם הטבות מס. הטבות מס הן לא רלוונטיות. התקרה של 9 מיליון וה-30% זה פשוט לא רלוונטי.
הם לא עושים את זה משיקולי מס, הם עושים את זה בצורה הכי הכי נכונה, גם מנת לקדם מטרות חברתיות שכל אחד מה שקרוב לליבו, מה שקרוב לפעילות המשפחתית שלו, ולכן הם לא מונעים משיקולי מס. ככל, אני מניח, ככל שאנחנו נעים לתרומות נמוכות יותר, יכול להיות בהחלט, ועוד פעם, זה השערות שצריך לבחון אותן, לאמת אותן, לאשש אותן במחקר אמפירי יותר סדור, ככל שסכומי התרומה קטנים יותר, אני מניח שאנשים כן יותר מסתכלים גם על הפן המיסוי. אם מישהו תורם בשנה 5,000 או 10,000 שקלים, כנראה שכן מעניין אותו גם שיש לו סעיף 46 והוא מקבל את זיכוי המס. בהקשר הזה של הטבות מס, אם אנחנו מנסים לעשות רזולוציה נוספת, גם פה כל פעם שזה חוזר לפיל של גליה, אי אפשר לדבר על מס, המס יש לו כל מיני אפיקים, אי אפשר לדבר על הכל כמקשה אחת, ופה גם כן ניסינו להבחן. יש הרי שתי הטבות מס מרכזיות, יש הטבת מס לתורם, אותו אחד שעכשיו תורם כסף לפילנטרופיה, הוא מקבל זיכוי מס. מצד שני, הגוף שמקבל את התרומה, עשוי לקבל הטבת מס, פטור ממס, סעיף 9.2. פה, לדעתנו גם כן יש הבחנה בין התורמים. ההשערה שלנו היא שהתורמים, ככל שהם תורמים יותר כספים, פחות אכפת להם מזיכוי המס, כי הם עוד פעם לא מונעים משיקולי מס. מצד שני, לעניות דעתנו, ככל שהם תורמים יותר כספים, הם רוצים שהמדינה תשתתף איתם בפטור ממס לישות. זה מה שיור אומר קודם, את האחד לשתיים, אוקיי? גם כשאני תורם ואני מקבל זיכוי, עדיין המדינה מצד אחד משתתפת איתי ב-35%, מצד שני אני עדיין שם 2 שקלים על כל שקל של המדינה. לנו חשוב, אני אומר עוד פעם, אני מצטט מדברי התורמים, חשוב לנו שעל כל 2 שקלים שאנחנו מקצים לתרומות, לפילנטרופיה, המדינה תיתן את השקל שלה. לכן אני חושב שהגרפים האלה הם לא גרפים, הכיוון שלהם הוא שונה. הפטור לגוף הציבורי כן חשוב לתורמים. ככל שאני תורם יותר כסף, אני רוצה את השותפות מצד המדינה, ולכן חשוב לי סעיף 9.2, הפטור ממס. מצד שני, אני חושב שפחות חשוב לי זיכוי המס שלי ברמה האישית. זה לפחות התיאוריה בהקשר הזה. ואם אני מסכם את המסקנות ואת ההמלצות בהקשרים האלה, ועוד פעם, הכל בגדר השערות, אז אני מציע לכם את הטענה, את ההשערה, שהטבות מס, ההשפעה שלהם בסופו של יום היא מוגבלת. וגם פה עוד פעם, אנחנו אומרים אמירות מאוד גורפות, צריך להבחן לפי הקטגוריות של התורמים. אצל תורמים גדולים, ממילא כנראה הם תורמים מעל התקרות. אצל תורמים קטנים, או תורמים בסכומים קטנים יותר, יכול להיות שהשיקולים משתנים. צריך לזכור, וגם פה יורם מזכיר את זה, צריך לזכור, תורמים מסוימים לא מגישים, בארץ, בישראל, לא מגישים הרי דוחות מס. הרבה יותר מורכב לקבל את הזיכוי. אם אתה שכיר, אתה צריך או להגיש דוח, או לבקש, יש פרוצדורה שהיא קצת יותר מורכבת. לכן, ייתכן שדווקא תרומות הקטנות בסופו של יום, לא, אותם תורמים בסכומים נמוכים יחסית, לא נהנים מזיכוי המס. אבל זה משהו שעוד צריך לבדוק במחקר. לגבי המסגרת המתאימה, כאמצעי לפילנטרופיה, אני חושב שגם פה צריך להבחן בין סוגי הפעילויות. יש מצד אחד את העמותה ואת החברה לתועלת הציבור, זה שני כלים שקיימים. הכלים האלה, אמרנו, הם מפוקחים, ואני חושב שהם מתאימים לסוג מסוים של פעילות. אם אנחנו למשל, האגודה למלחמה בסרטן, שהתכלית שלה זה לגייס כסף מקהל רב של תורמים, בתרומות יחסית, בין אם תרומות קטנות ובין אם תרומות גדולות, אבל פונים לקהל רחב של אנשים. גוף כזה מן הסתם מוכן לקחת על עצמו פיקוח. הוא מוכן שתהיה לו את הסטמפה הזאת של גוף שהוא מפוקח לפי סעיפים 46, שאז יש רגולציה מסוימת, יש מנהל תקין, יש איזשהו סד של כלים שצריך לעמוד בו. ככל שאנחנו משפחה גדולה יותר, משפחה בעלת אמצעים שרוצה לתרום ולקחת לעצמה פרויקטים מסוימים, אנחנו נרצה ללכת לכלים שהם לא מפוקחים, ובהקשר הזה, למשל, הכלים האידיאליים הם נאמנות ופונדיישן, נאמנויות זרות, פרטיות, שהן לא מפוקחות על ידי המדינה. ולכן, כשאני חוזר עכשיו לקרן לתועלת הציבור, אני לא מבין מה התכלית של הכלי הזה. כי הכלי הזה, למשל, קרן לתועלת הציבור, משפחתית, יש שם 3 סוגים שמכיר, הסוג הראשון נועד למשפחות של עד 20 תורמים. אבל אם אני משפחה עוד פעם של 20 תורמים, איזושהי משפחה ש... היא בעלת אמצעים, אין שום סיבה שאותה משפחה תכיל על עצמה כללי פיקוח. אותה משפחה יכולה לקחת מנגנון כמו נאמנות, שהוא הרבה יותר גמיש, הרבה יותר משרת את היעדים של המשפחה. ולא יגידו לאותה משפחה אם רוצים שאחד האחיינים יהיה בבורד של התרומות, אם רוצים שאחיין אחר יהיה בפעילות אחרת, הם רוצים כמה שיותר גמישות, ולכן האמצעים האלה מתאימים בצורה
אני חושב שמתאימים יותר למשפחות האלה. ופה אני כבר נכנס ל... יש את המצגת, יש לכם את המצגת. אם צריך לתקן את פקודת מס הכנסה ויש מקומות לתקן, אני חושב שזה בלהתאים את כללי מס הכנסה בישראל לאותן נאמנויות ולאותן פונדיישנים. המחוקק הישראלי לא נתן דעתו לעניין הזה. יש בהחלט מקומות שבהם, אם אנחנו נשכיל לתקן את החקיקה, נדע להעניק פטורים ממס לאותן נאמנויות פרטיות. זה יכול לעודד פילנטרופיה בהקשר הזה, אבל זה עוד נושא שנרחיב עליו בהקשרים אחרים. תודה רבה.